You know everything. I'm from here. I'm Israeli. From where? Born and raised. What? You're from where? Israel? I've never been in Israel, I think. Who come from Israel? I am. Who is the famous one that came from Israel? Famous? The most famous person in the world. This is great. Most famous. He's Jewish? Yes. What is his name? Yeah, Isa. Isa? But Jesus. His name is Yeshua, yeah. Isa in the Quran. Yeah. Isa in the Quran. Jesus in the... Ah, you're a Christian. And Jill? Yeah. Yeshua in the Old Testament. Yes. You're a Christian. You're a Christian. Arab Christian. He's a Christian and I'm a Muslim. Okay. Oh, okay. He's Muslim, she's a Christian. Wow. Wow. So you believe in Yeshua? Yes. So, you know what is born again? Born again? Yes. You're a born again believer? Yes. Wow. Powerful. And I'm all the way. Yeah. And I have You can say in Hebrew. Yeah, hug. Hug, holiday, okay. Holiday. Holiday, okay. And Yeshua, to come to life. Why? Wow, amazing. You come to life? So you accept him? Yes. Wow. So, yeah, so you come from, at baa ממשפחה של נוצרים או ש... Yes. Wow, okay, so you come from family. נוצרים. נוצרים. Okay, so שאלוהים יברך אתכם, שמחנו לפגוש אתכם. And it's right, sure, we talk about him. And we talk about him. Yeah. We talk, he is the only way to the heaven. Yeah, Yeshua, we want to come. We come to tell the people about the truth, about the Lord. About Isa. Isa Messiah, be happy again, ta. Isa Messiah. Yeah. Messiah, from Nazareth. Yes, yes. I'm Jew that believe in Yeshua. I'm Jewish. Ah, now it's the same, but we do in different places. Talking about the Yeshua also in Jerusalem, Tel Aviv, you know. Preach the gospel. משמיע בשורה. נכון, אתה רואה דוגמה, היא נוצרית, אני מוסלמית. אוקיי. אני באתי מנצרת, היא מחיפה. מדהים. ואז אנחנו נולדים כזה שמשהו שמעביד לכל, לילדים מזה שאנחנו דת אחד, שאנחנו מאמינים באלוהים, אפילו שהוא מוסלמי, אני נוצרית, אתה יהודי, אפילו כולם אנחנו מאמינים באלוהים, אבל זה מספיק. כן, אבל... וכל אחד בא אמור. אני יכול להגיד לך, אבל הקוראן, הוא שונה מהאנג'יל, הוא לא אותו דבר. אתה מאמין ביוסף אבנו? ו? יוסף? יוסף. כן? אתה מאמין בו? ברור. לפני משה אבנו, לפני ישוע, לפני מוחמד, לפני כולם. מה הוא היה מאמין? קודם כל יוסף מייצג, הוא דמות שמייצגת מי שאמור להגיע, שזה איסה, שזה ישוע. יעקב אבנו. נכון. יעקב אבנו. נכון. והם היו מאמינים? באחד. אחד, נכון. היא מאמינה באחד, אני מאמין באחד, ואתה מאמין באחד. אז זהו. אז כולנו מאמינים באחד. מי זה ישוע? בן אדם רגיל? בן אדם רגיל שהוא בא להגיד לאנשים שיש... אוקיי, אוקיי. So, are you a Christian? את מצויה? כן. אוקיי, so she said she's Christian, and she said that she believes it's Yeshua, it's only... Now I understand why you'll be together. She said that he only come to tell about God. Listen. If he's only come to tell about God, okay, Yeshua. Yeah. But if he only come to tell about God, this is what the Quran said, okay? But in the Old Testament, it's not what he said. If he only come to talk about God, meaning it's a regular human being and he can do nothing. So everybody already knew about God. What the New Testament, what the Angel is saying, that he come to die for us on the cross because he's 100% human being, Ben Adam Ragil, and 100% God, because if it's not God, what the purpose to die on the cross? How we can... בגלל האשימה, בגלל שאמרנו חטאים. נכון. אז הוא לקח את החטאים שלנו או לא? לא, הוא שילם. נכון. שילם, אבל אם הוא... המוות שלו, בגלל שאנחנו חטאים. אוקיי, אז אם הוא בן אדם רגיל, כמו שאת אומרת... אנחנו לא, הוא לא בן אדם רגיל, הוא בן... אלוהים. לא, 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 ל
אני מאמין שישוע, איסא, ישוע. אתה במי מאמין? אני מאמין באלוהים, אברהם, יצחק ויעקב. אני מאמין באלוהים, האב, אלוהים הבן ואלוהים הרוח הקודש. אני גם מאמין באלוהים. ישוע. שלושתנו מאמינים באלוהים, אבל כל אחד בדרך שלו. ישוע. No one create ישוע. No one create ישוע. He's God in the flesh. He came לפה, בא לפה בבשר. נכון. אבל בגלל זה. תדברי איתו. אתה תיכנס לגן עדן, ואני אכנס לגן עדן, אבל כל אחד מהדרך שלו. זה מה שאנחנו רוצים להגיד. כל אחד בדרך האמונה שלו. נכון? אצלי זה לא הופך אצלו שהוא לא נכון, אצלי לא נכון, אבל בסוף... את מאמינה שהתורה נכונה? הכל נכון. התורה? הכל נכון. אני מאמין במיוש... קודם כל, אם הכל נכון זה בעייתי, כי זה סותר אחד השני. התורה אומרת שלא כל אחד, לא איש באמונתו יחיה, אלא צדיק באמונה אחת, לא איש, לא כל אחד יאמין במה שהוא רוצה. כל אחד בדרך האמונה שלו. אז הפסוק מהתנ"ך אומר צדיק באמונה חי. נכון. כל אחד מאמין במה שהוא רוצה. אבל בסוף מה אנחנו מאמינים? אתה יודע מה? רק שאלה אחת. את מאמינה שישוע הוא אלוהים בבשר או לא אלוהים בבשר? הוא רק בן אדם, הוא גם אלוהים בבשר. זאת השאלה הכי גדולה, אני שואל אותך. למה? אני אגיד לך למה. אני יכולה להגיד לך את זה, אבל זה... הוא לא פה. זה משהו בפנים. ברור. כי אני אגיד לך. זה התגלות. כדי להאמין בו... כדי להאמין בו, התנ"ך אומר, תורה נביא, אוקיי, התנ"ך שלנו יודעים, אומר, מימין לשמועתנו, וזרוע אדוני על מי נגלת. כדי להאמין בו, הוא אומר, אתם צריכים התגלות. ואם אתה אומר שהוא לא, זה בסדר, כי הוא לא נגלה אליך, אבל צריך התגלות. והיא, אני לא יודע, אבל... שאני לא מגלה, כי גם ישוע אמר לנו, אל תגלו. איפה הוא כתוב? להפך, הוא אמר, להפך. הוא אמר, מי שמתכחש בי אליי, אני אתכחש אליו. הפוך, הפוך. נכון, נכון מה שאתה אומר, אבל אומרים, האמונה זה בפנים. גם ישוע אמר לו, אם אתה רוצה להתפלל, להתפלל בסתר, כן, להתפלל בסתר. אני מסכים איתך, להתפלל בסתר. כן, לכולם. וכולם יגידו שאתה לא בסדר, וכולם יגידו עליכם ככה, מישהו שיאמין בישוע, וכולם יגידו נכון. ויחישו וכולם. ואל תדאגו, אני אגיד לכם מה לומר, הוא אמר. נכון, אז בגלל זה, לקחתי מסקנה שזה בפנים ביני לבינו. כן. אז זה שני דברים שונים. אחד, להתפלל בסתר ובאמת לא להיות כצבועים, אלא באמת להיות להתפלל לבד. אבל, להגיד את השם שלו ולא להתבייש, להפך. הוא אומר, מי שיכחיש אותי, אני אכחיש אותו. מי שיתבייש בי, אני אתבייש בו. למה? אלוהים שלח אותם, כל אחד באמונה שלו, כדאי להדריך את האנשים. השאלה אם יש אמת אחת. אם היהודים... אז כל אחד באמונה שלו. אם אתה מאמין, יש אמת אחת. מה האמת? שמה? לא, אם אתה אומר משהו... אני חייב להגיד. אין צורך לדעת את האמת. אתה חי בטוב, אני לא מסכים עם השיעור, וזה אבא שלי. אתה חי בטוב, שנייה, אתה חי בטוב? אני יכול לכתוב הכי טוב בעולם, זה שאלה מה אלוהים רוצה. שאני אחיה בטוב או שאני אגיע אליו? מה המטרה בחיים? עכשיו, מה ברע ביני לבינך? מה? יש משהו בינינו? לפני זה. לא הכרנו. אין. אבא שלי אמר לי, לא מעניין הדת, לא מעניין השפה, לא מעניין הצבע. מעניין אותך הבן אדם שמתנהל מולך. הבנת? אז אני אגיד לך, יש לך... עכשיו אתה מכיר אותי. אתה אומר, אז מה שחשוב... לא חשוב מה אתה שלי, לא חשוב מי אני, לא חשוב מה השפה שלי. איך אומר לך? עומר. בדיוק, עידו, נעימון, עידו, עומר. אתה אומר שמה שחשוב בחיים זה להיות... להיות בן אדם. אבל מה התנ"ך אומר? דבר ראשון, אל תהרוג, אל תגנוב, אל תעשה... לא אכפת לך שאני אשתמש בזה. מה שירד על משארנו, גם בכל הדתות, הוא ירד על כולם. אני איך אשתמש בזה. הוא אכפת לך? אנחנו נעשה מזה סיפור. בוא אני אקח את זה. עומר. אוקיי, עומר, זה מצוין. I'm going to take it from here. מצוין. אני חושב שזה מעולה. אוקיי. אז אני אגיד לך, פשוט זה מה שאני מאמין, ומה שאלוהים הראה לי, ומה שאלוהים פגש אותי. אוקיי? כן. אוקיי.
עומר, עומר, אוקיי. אז ככה, אז אני אדבר לכולם, מי ששומע אותי. צהריים טובים אילת! אילת, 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 אילת. אילת! אוקיי, הללויה, הללויה אילת. אוקיי, אז השאלה שנשאלת, מה המשמעות של החיים? הנה הנושא, מה המשמעות של החיים? יש כאלה שאומרים שמה שחשוב זה להיות בן אדם טוב. להיות בן אדם טוב, אני צריך הכל צריך להיות בן אדם טוב. זה מה שאומר, אומר. אני צריך להיות סך הכל בן אדם טוב, והכל יסתדר, וזהו, זה מה שבורא העולם רוצה ממני, להיות בן אדם טוב. אבל התורה שלנו אומרת, וגם האינג'יל, מה שנקרא בית חדשה, שאין צדיק, אין גם לא אחד, אין אדם שיעשה טוב ולא יחטא. אז כולנו לא טובים, התנ"ך אומר. וגם, עקוב הלב מכל אנוש. הלב שלנו עקוב, עקוב, עקוב. אני אומר שאנחנו צריכים להיות בן אדם. אז אנחנו רוצים להיות אנשים טובים, אבל אנחנו לא יכולים להיות אנשים טובים, כי אין אף אחד שטוב. אנחנו יכולים להיות אנשים טובים, זאת השאלה, אם אנחנו יכולים להיות אנשים טובים. אנחנו יכולים. אז אתה רוצה לעשות מבחן? כן. אוקיי. אז אנחנו היהודים, כתוב שאנחנו אמורים לעמוד בתרי"ג מצוות, 613 מצוות, אף אחד לא עומד. אבל 10 דיברות של משה רבנו, 10 דיברות, אתה חושב שאתה עומד בזה? עומר, עומר, בוא נבדוק. אני לא עומד בזה, אבל אני מנסה לעמוד. אז אתה יודע שאתה לא עומד בזה. אני מנסה לעמוד. אתה יודע, קרה לך ששיקרת? קרה לכולם, גם לי. בסדר, אבל לא קשור, אוקיי? בן אדם עושה מה שהוא יכול. אוקיי. אוקיי, גם אם הוא לא מצליח לעשות את כל העשר, לפחות שהוא עושה קצת, והוא מנסה לעשות יותר טוב, זה בשביל... אוקיי, למה אנחנו לא מתחילים לעשות את כל העשר? אנחנו מנסים, אבל לא מצליחים. יפה, יפה, אנחנו מצליחים. למה? כי יש בנו חטא של אדם וחווה שנפלו, עשו טעות אחת. זה לא קשור, זה לא קשור. זה קשור. אנחנו לא מהאמבה, אנחנו לא מהאבולוציה. אין דבר כזה אבולוציה, זה שקר. בראשית ברא אלוהים את השמיים והארץ. אז אין דבר כזה אבולוציה. אנחנו חוטאים בגלל אדם וחווה שעשו טעות, אחת חטא, ואז החטא הגיע לאנושות. ושכר של החטא, השכר של החטא, השכר הוא מוות. אבל מתנת אלוהים היא חיי עולם דרך בנו יחידו, ישוע משיח. ולכן הדבר היחידי שאנחנו צריכים לעשות היא לחשוב שאם המשמעות של החיים היא להיות בן אדם טוב, אז קודם כל, לא מה אני אומר, מה התנ"ך אומר. אף אחד לא טוב, אף אחד לא יכול להיות טוב, כולנו חוטאים, כולנו נפלנו נמוך מאלוהים, ככה התנ"ך אומר. רגע, מתי זה התחיל אדם בחווה? זה כמה זמן? 5,000 ומשהו שנה, לא מה שאומר. בני אדם כבר חיים גם 12 מיליון. כן, אז זה מה שיספרו לך ב... באקדמיה, אבל מי שנמצא באקדמיה ברמות הבכירות ביותר יודעות שלא יכול להיות. כל דבר כזה, מכל הדתות, מכל האמונות, ומכל דבר, היחס האנושי והכבוד... אבל אנחנו רואים! אז אני אמשיך! אז המשמעות של החיים, זה לא מה אני אומר, ולא מה אנשים חושבים, אלא מה הבורא שברא אותנו אומר. ומה שהוא אומר, המשמעות לפי הבורא, לפי התנ"ך היא... חפשו את מלכותו וכל השאר יינתן לכם. הוא אומר, חפשו אותי, תפגשו אותי, אני זה שיחליט מי יגיע אליי או לא. זה המשמעות של החיים. אנחנו עושים מרוח, נפש, גוף. הגוף של כולנו ימות 120 שנה גג, אבל הרוח והנפש נצחיים. איפה אנחנו בנצח? זאת השאלה הגדולה. לאן אנחנו מגיעים שאנחנו מוסרים את נשמתנו לבורא? אף אחד לא יודע כמה זמן נשאר לו לחיות, אף אחד לא יודע מתי הוא ימות, אבל ברור שאנחנו ימות, כולנו נעמוד מולו. כולנו נעמוד מול הבורא, כולנו נשפט לכאן ולכאן, לפי מה שאנחנו עושים, אף אחד לא טוב, ולכן כל הצדקותינו כבגד עדים, אין שום דבר שיכול להציג אותו לפני הבורא, לא להניח תפילין ולעשות מצוות, כי אין שום דבר שלא יכול להציג אותו לפני הבורא. מה הייעוד? מה הייעוד של הבן אדם? הייעוד הכי חשוב בחיים זה לא מה אתה עושה, אלא לאן אתה מגיע, שאתה מוסר את נשמתך לבורא. הללויה! הללויה, הללויה. כי כה אהב אלוהים את העולם, עד כי נתן את בנו יחידו, למען לא יאבד כל המאמין בו, אלא אם חי חיי עולם, חיי נצח. אמן. דרך האמת והחיים. אמן. לא מגיע לאב, אלא דרכי, אמר מי? ישוע, שאנחנו קוראים לו ישוע, אבל ישוע זה לא השם שלו, השם הוא ישוע, מאמינה ישועה. כמי שהוא מת על הצו לפני 2,000 שנה, ואחרי 3 ימים קם מהמתים, ובזכותו יש לנו שיחת חפרים, בזכותו יש לנו כפרה, בזכות הדם שלו שהוא נצחי, כי הוא 100% בן אדם והוא 100% אלוהים, כי הוא סתם בן אדם מיוחד, שום דבר, אין שום ערך באמונה הזאת. וזה שהוא נצלב, הוא לא יכול להציל אף אחד. אבל כתוב בזכריה, לא סליחה, בישעיהו ז' פסוק י"ד, הנה אלוהים, השם ייתן לכם עוד סימן, הנה על מה, כל מקום בצלח שכתוב על מה זה בתולה, הנה על מה הרע, והיולדת בן, וקראתם שמו
עמנואל, אלוהים איתנו, עמנואל. על מה זה בתולה? קוראים לה מרים, אוקיי? אמא של ישוע, שהוא גם נצלב והוא גם נזכר, כי כתוב בספר י"ב. ושפכתי על בית אביב וישב ירושלם, רוח חן ותחוליה, ביטול עליו בעולם. ישר דקרו, וכבדו עליו כמספרות על היחיד. אני אעצור פה, כן אדוני. אתה מדקלם. אני יש לי שאלה אישית. שאלה אישית, אדוני. אבל לאט, לאט. אתה תדבר ברוגע, בשלווה. בסדר? כן. אני שואל שאלה. מה השאלה? תן לי בקצרה. כן. כל מה שאתה עושה פה, בקצרה. מה התכלס? מה אתה רוצה בעצם? התכלס, התכלס. זה מה שכתוב בישעיהו נ"ג. התכלס, שאנחנו צריכים לחפש את מלכותו. כתוב שכל מי שידפוק על הדלת ייפתח לו, כל מי שיחפש ימצא, כל מי שהלב שלו באמת מחפש אותו, אלוהים יתגלה אליו. אבל זה עניין של התגלות, מימין לשורתנו, בזרוע אדוני, מי נגלתה כדי להאמין בי בורא העולם אומר, אתם צריכים מפגש איתי. כי אם אתם מאמינים בשכל שלכם, איך אתם יודעים שהתנ"ך הוא נכון? כי אם אתם מאמינים בכוחות שלכם שהם מוגבלים, איך אתם יודעים שאני נכון? הוא אומר, מימין לשבועתנו, וזו אדוני, מי נגלתה? אתם צריכים להתגלות, טסל טיבי, זה לא בכוח שלכם, זה חסד. התורה ניתנה על ידי משה, אבל החסד באמת הגיעו דרך ישוע משיח. אז מי ימין? הנה פרק שאסור לקרוא בהפטרות בבתי כנסת. אני יהודי, ואסור לי לקרוא את הפרק הזה בהפטרות בבתי כנסת. מימין לשבועתנו, וזרוע השם על מי נגלתה? ויעל כיונק לפניי, וכשורש מארץ יה. לא תואר לו ולא אדר, ונראהו ולא מראה ונחמדהו. נבזה וחדל אישים, איש מכאובות וידוע חולי, כי נסתור פנים ממנו, נבזה ולא חשבנו. אכן, חולויינו נשא, ומכאובנו סבלם, ואנחנו חשבנו, נגוע, מוכה אלוהים, ומעונה, והוא מחולל מפשענו, מדוכא מעוונותינו, מוסלל שלומנו עליו, ובחבורתו, כמו בפצעים שלו, נרפא לנו. אחר כך כתוב, כולנו, כולנו, כצאן, טעינו. איש לדרכו פנינו, והשם יפגיע בו את עוון כולנו. מי זה שהשם יפגיע בו את העוונות של כולנו, כלומר החטאים של כולנו? יש מישהו שלקח את זה. אנחנו לא יכולים להגיע לבורא עולם כי אנחנו צריכים דם, אטורמן, כפרה, צריך בית מקדש. אין בית מקדש, וגם בית מקדש היה באופן זמני, אבל הדם היחיד הוא של בן האלוהים שבא ומת עבורנו על הצלח. אחרי שלושה ימים כמה אמיתים, וכך יש לנו סליחה, כפרה, סליחת חטאים, אפשר להגיע לאן. שאלות מהקהל. כן, אנושים, כי כואב אלוהים את העולם עד כי נתן לבנו יחידו למען לא יאבד כל המאמין בו, אלא יחל חיי עולם, חיי נצח. חברים, הוא ישחרר אתכם מהכל, מכל מי שמאמין בו, מכל מי שיפתח את הלב שלו. קשה לראות את האמת הזאת, אבל צריך לדעת דבר אחד. אם רוב האנשים מאמינים במשהו, האם זה אומר שזה נכון? אם רוב האנושות מאמינה במשהו, האם זה מוכיח שזה נכון? לא. והעניין הוא כזה, שאין דבר כזה משפט פה, אין אמת אחת. המשפט אין אמת אחת, הוא משפט שקר. המשפט סותר את עצמו. האמת היא אחת, הוא את האמת, והאמת תשחרר אתכם. ממה היא תשחרר אתכם? מכל כבלי העולם הזה. אמר מי? ישוע משיח, בן האלוהים. הוא מלך המלכים, אדון האדונים, שר השלום, עמנואל. הגיע לפה לפני 2,000 שנה, מת עבורנו עצמו. אחרי 3 ימים, קם מהמתים, הוא קם מהמתים. ולכן ניצח את המוות. המוות זה השטן, שכר של המוות, שכר של החטא הוא מוות, שכר, השכר שמקבלים בגלל החטא הוא מוות, אבל המטרה שמקבלים, מתנתו של אלוהים היא חיי עולם, דרך בנו יחידו, דרך המשיח שכתוב בספר דניאל, יבוא משיח ויחרט. נחשו מה? יש תאריך מדויק שכתוב שיגיע משיח וימות, יבוא משיח וימות עבור האנושות. נחשו מה? עברנו את התאריך הזה, עברנו כולנו את התאריך הזה. בספר דניאל, התאריך שמדובר, קרה לפני 2,000 שנה. את התאריך שכתוב בספר דניאל כבר עברנו. הגיע מי? אותו אחד, היהודי הכי מפורסם בעולם. היהודי הכי מפורסם בעולם ששינה את האנושות. סך הכל 3.5 שנים הלך ודיבר. עד גיל 30 לא עשה כלום. לא דיבר עם אף אחד. לא דיבר עם אף בן אדם. לא יודעים הוא עשה עד גיל 30. בגיל 30 התחיל את המיניסטרי שלו. בגיל 30 התחיל לדבר. ואז התגלה. הבן אדם המושלם, זה שלא עשה אף טעות, היחידי שלא עשה אף טעות, כי הוא, כמו שכתוב, מאלוהים, הנה אלוהים ייתן לכם עוד סימן, הנה על מה הרע והעולה לבן, וקראתם שמו עמנואל, אלוהים איתנו, הוא היחידי שהגיע לפה, ואין שום טעות, הצליח לעמוד לא רק בעשר דיברות של משה שאנחנו לומדים, הצליח לעמוד גם בתרי"ג מצוות, ואפילו יותר, 613 מצוות, היחיד שיכול לעמוד בהכל,
היחיד שהוא 100% בן אדם, והוא 100% אלוהים, ורק בגלל זה הוא יכול למות עבור האנושות ולקחת את כל חטאי האנושות עליו, כי אנחנו צריכים דם. כתוב בויקרא, נפש האדם בדם יכפר. אני ואתם צריכים דם כדי לכפר על חטאים, כי זה הדרך היחידה לאלוהים כדי לכפר על חטא שנמצא בנו באדם וחווה. שכמו שאנחנו אומרים, אדם וחווה עשו טעות אחת, אחת, אחת בלבד, שגירשו מגן עדן. כמה טעויות אנחנו עושים, כמה חטאים אנחנו עושים, זה בכל מקרה בשליטה שלנו, כי אנחנו לא עומדים לא רק בתרי"ג מצוות, אלא גם בעשר דיברות של משה. אנשים אומרים, מה זאת אומרת, אני בן אדם טוב. אז אולי אתם אנשים טובים ביחד לחברים שלכם, האם אתם אנשים טובים באמת? תבדקו את עצמכם מול עשר דיברות של משה. האם אי פעם שיקרתם? גם אני. האם אי פעם לקחתם משהו לא שלכם? הורדתם בתורן שזה לא חוקי? האם הסתכלתם פעם על אישה בתאווה, או רק על בחור בתאווה? כבר בגדתם בלב שלכם. האם פעם כעסתם על מישהו? כבר רצחתם אותו בלב שלכם. חבר'ה, אף אחד לא עומד בעשר דיברות של משה. לכן כולנו חוטאים, כולנו נפלנו נמוך מאלוהים. וכולנו מגיע גיהנום, כולנו מגיע מוות, מנותקים מהבורא של העולם. אבל הוא כל כך אוהב אותנו, כי קורא רב אלוהים את העולם, עד כי נתן את בו יחידו, למען לא יבד כל המאמין בו, אלא ינחל חיי עולם, חיי נצח. ולכן הוא כל כך אוהב אותנו, שהוא הקריב, הקריב את הבן שלו. כמו שאברהם היה צריך להקריב את יצחק, אבל הוא לא באמת הקריב, זה סימל את מי שאמור להקריב, שזה הבורא בעצמו. רק הבורא יכול להציל את האנושות, רק אלוהים בעצמו יכול להציל את האנושות. אנחנו לא יכולים להציל את עצמנו. המשמעות של החיים זה לא להיות בן אדם טוב, זה לא לעזור אחד את השני, כי אין הצדיק, אין גם לא אחד. אין אדם שיעשה טוב ולא יחטא. הכל בלב מכל אנוש. כולנו רעים, כולנו רחוקים מהבורא. אבל הוא שלח את הבן שלו, ישוע המשיח, שמת על הצלב, מת עבור האנושות. קודם כל עבור היהודים תחילה, וכל האנושות. אנחנו לא רואים את זה. כתוב בשריהו כ"ט, כתוב שאנחנו לא נראה את זה. כתוב שאנחנו לא נדע את האמת. כתוב שיהיה מסך על העיניים שלנו. כי נסך להם אדוני רוח תרדמה ויעצם את עיניהם ואת ראשיהם אחוזים כיסה. רוח של תרדמה זה רוח של עיוורון, שאנחנו לא רואים את האמת. ואחר כך כתוב, בפי השחטה כיפדו לי, בליבם ריחק ממני, ותהי יראתם אותי מצוות אנשים מלומדה. זאת אומרת, הם ישו, למדו אחד את השני, אז הלב רחוק ממנו, ולא תחפש אותו. אבל אם תשאלו את עצמכם מה נראה לכם המשמעות בחיים, זה בסופו של דבר להכיר אותו, להיות במערכת יחסים איתו, להגיע אליו ביום שאנחנו מתים. אף אחד לא יודע מתי הוא ימות, אף אחד לא יודע מתי הוא ימסור את נשמתו לבורא, אף אחד לא יודע מתי נגמר לו הזמן, אבל כולנו נעמוד מולו, כולנו נעמוד למשפט, כולנו נהיה ראויים מולו, הוא יודע כל דבר עליכם, אתם לא יודעים עליו שום דבר, האם אתם רוצים להכיר אותו? כתוב שכל מי שיחפש ימצא, כל מי שידפוק על הדלת ייפתח לו, כל מי שבאמת מחפש, כי הוא חוקר לב וכליות, הוא יודע כל שערה ושערה על הראש שלנו, הוא יודע כל תא ותא בגוף שלנו, הוא מכיר אותנו לפני רצת לבל. כתוב בתהילים שכל יום שם כבר נכתב לפני שהגענו לעולם. כלומר, מה שאתם שומעים אותי היום כבר נכתב לפני שנולדתם, לפני שאני נולדתי, לפני שאת נולדת, כבר נכתב לפני שהגענו לעולם, שאתם תשמעו אותי, שהבורא כבר קבע את הימים שלנו, שכל יום שלנו כבר נכתב. השאלה לאנחנו נגיע בסופו של דבר. הוא לא נמצא מעלינו הבורא, הוא לא מעלינו בקו ליניארי, הוא נמצא כבר בסוף, הוא האלף, הוא עטף, הוא הסוף, ההתחלה. הוא נמצא כבר בסוף, הוא יודע מי יגיע אליו. הוא יודע כל אחד מה אתם תעשו, הוא יודע מה הבחירה של כל אחד מאיתנו. כן, יש כביכול רצון חופשי, אבל האם אנחנו באמת בוחרים בו? האם אנחנו באמת בוחרים להגיע אליו? האם אנחנו באמת רוצים לוותר על החטאים שלנו? כי כתוב שאנשים מעדיפים את החושך מאשר את האור, מעדיפים להיות בתענוגות, בתאוות, מאשר באור של הבורא. כי האור של הבורא הוא היחיד שיכול להוריד את החושך, הוא היחיד שיכול לגרש את החושך. החושך הוא האש של בורא עולם, הוא השטן. הוא באמת אמיתי, איך נפלת משמיים הלל בן שחר. הדתיים מאמינים שאין שטן, שיש יצר רע. אין דבר כזה יצר רע, יש שטן הוא אמיתי. איך נפלת משמיים הלל בן שחר. השטן הוא אמיתי. בראשית ג' פסוק ד' ו', איבה השיב בינך ובין האישה, הבורא מדבר לנחש. בין זרעך ובין זרעה. מישהו פה יודע מה זה זרע האישה? הוא ישופך ראש, אתה תשופנו עקב. כלומר, אתה תדבר לו בעקב. אני אוריד לך את הראש, אוריד לו את הראש. זה הנחש, הוא השטן, לא יצר רע. הוא באמת היה פה לפני בסט תבל. הוא הגיע, הגיע עם הבורא, היה מלאך שנפל. איך נפלת משמיים מלב בן שחר? הוא היה איתו ונפל, ולכן קיבל באופן סמלי, זמני, את השליטה בעולם שאדם וחווה נפלו. כן. מה אתה רוצה להגיד עם זה? שכל התורה נכונה.
ישוע אמר, לא באתי להפר את התורה כי אם לקיימה. כל מה שכתוב בתורה, נכון. השאלה מה כתוב בתורה? השאלה היא יש אמת אחת, או שאין אמת אחת, ואז זה 70 פנים לתורה. המשפט אין אמת אחת, הוא כבר משפט שסותר את עצמו. האם אתה יודע מה האמת? מה שאני רוצה להגיד זה האם אתה מוכן לשמוע את האמת. לא, מעניין אותי למה אתה מספר את זה מול אנשים. שאלה טובה. The question was why I'm saying to the people. למה אני מספר את זה לאנשים? כי אלוהים שלח אותי לספר לאנשים. הוא שלח אנשים שיודעים את האמת, שיספר לשאר אנשים. מה שנקרא לספר לאנשים. יש מה שנקרא נביאים, יש אנשים שפגשו את הבורא, כמו שכתוב בישעיהו ל"ג, מימין לשמועתנו, וזרוע ה' על מי נגלתה. כדי להאמין בי הבורא אומר, אתם צריכים מפגש איתי. השאלה האם אתה רוצה להכיר אותו, אתה רוצה לפגוש אותו, האם זה מעניין אותך, מה הסיבה שאתה רוצה ושומע את השאלה. נראה לי השאלה יותר חשובה, כי זה אישי. זה בסופו של דבר אישי, זה הליכה אישית שלך מולו, שלי מולו, שלה מולו, שלה מולו. כל אחד זה הולך אישי מולו. מה מעניין אותך? מה הסיבה שאתה שומע אותי? או מה מדבר אליך? ואם משהו מדבר אליך, זה לא אני, זה הרוח שבורא עולם, דרכי. מה מדבר אליך? מה מעניין אותך? אלוהים שלח אותך לפה? כן. אז איפה היית בשביעי? שאלה מעניינת, אוקיי, איפה הייתי בשביעי? כן. אוקיי. אני לא אלוהים, אני לא יכול לעצור את הכל. האם אתה חושב שלפני השביעי עם ישראל היה במקום טוב? אתה חושב שלפני השביעי כולנו היינו קדושים, טהורים ומושלמים? האם אתה חושב שלפני זה? עזוב, לפני השואה בכלל. לפני השואה שבה הוכחדו 6 מיליון, אוקיי? יהודים ועוד הרבה אנשים אחרים. האם אנחנו כל כך היינו קרובים אליו? האם אנחנו כל כך מחפשים את פעם? האם אנחנו כל כך הולכים בדרך הנכונה? כתוב שאנחנו עם קשי עורף, שאנחנו רחוקים ממנו, שאנחנו כל כך רחוקים מהבורא, שיש מה שנקרא שארית ישראל, מעטים אנשים שמקשיבים לאמת, מעטים אנשים שהולכים בדרך. אפילו אנשים שהיו צריכים להקריב קורבנות ולעלות לבית מקדש, שהיה בית מקדש, העדיפו לעשות את זה אצלהם בחצר ולא לעלות את הדרך ארוכה לירושלים. כבר בתקופה ההיא. השאלה, אם אתה חושב שאתה קרוב אליו, אתה יכול להוכיח איך אלוהים קיים? קודם כל, השאלה איך אלוהים קיים היא ניתנת לתשובה מתמטית, אפשר להוכיח את זה. אבל הוא אומר, מימין לשמועתנו, בזרוע אדוני על מי נגלתה, הוא אומר, אתם צריכים להכיר אותי בדרך של התגלות ונס הטבעי שאני בוחר, ולא בדרך השכל. כי אם אתה מבין בשכל, אז נשארת בשכל. אז אתה מבין אותו בשכל. הוא רוצה מפגש אישי, הוא רוצה תהליך אישי, הוא רוצה שהוא ייכנס לך ללב. ואז אתה באמת תגיד, עכשיו יש לי משהו שהוא על-טבעי. עכשיו אני עברתי משהו שהוא על-טבעי, זה כל העניין. מה העניין של להוכיח שבורא העולם קיים? כן, אפשר להוכיח את זה מתמטי. רוצה שאני אראה לך דוגמה למשל? אוקיי, אתה יודע, אתה מאמין שמותר לרצוח? אסור. אוקיי, מאיפה זה הגיע? מאיפה החליט? מה, ישבו קבוצה של אנשים והחליטה שאסור לרצוח? מאיפה הגיע מוסר לעולם? שאלה טובה, נכון? ממנו. הוא המוסר, הוא הכל, הוא זה שהביא לנו את הכל. וסתם דרך לחשוב על זה, זה לא רק סתם, זה דרך אחת, יש כל כך הרבה דרכים. איך התחיל העולם? מי שמאמין באבולוציה לא יודע להגיד לך איך התחיל העולם. כי אם יגידו לך שחומר התנגש בחומר, והיה פיצוץ מאוד גדול, אז אני יכול להגיד לך, כן, אבל תראה, את הבניין הזה שאתה רואה, את הקנן הזה מישהו בנה, נכון? הוא מראה על מישהו שבנה, אם אני אראה לך ציור, מראה על מישהו שצייר. אז יש לנו בריאה, מראה על מישהו שברא אותה. אז זה קודם כל מכריח שיש בורא. ואם אין בו, אז איפה הגיעה האינטליגנציה? אתה חכם, נכון? יש לך אינטליגנציה, איך הגוף שלך עובד זה גאוני, אתה אפילו לא יודע איך העיניים עובדות והאוזניים. אבל כל הגאונות הזאת, האינטליגנציה הגיעה מאיפה? מהמבה? מפיצוץ של חומר וחומר? זה כמו להגיד להגיד את האוהב בחולית, לא יודע מה, להגיד למבורגיני. מכלום פתאום נוצר לך למבורגיני, אף אחד לא תכנן אותה. הרי ידוע שמישהו תכנן את זה. אז מישהו תכנן אותנו. זה אחד הדרכים להראות, אבל הוא רוצה מפגש. הוא אומר, חפשו את מלכותו וכל השאר ייווסף לכם. כל השאר ייווסף לכם ואתם תקבלו את הכל. אבל אתם צריכים באמת לבחור בי ולדעת שאני אמיתי. מה שאתה צריך לעשות זה ללכת אליך הביתה וללכת לחיל שלך ולהתפלל לה ולהגיד לו מה נכון, מה האמת. אם הלב שלך באמת מחפש אותו, הוא בוחן לב וכליות, הוא יודע כל דבר עליך. הוא יודע הכל עליך. אני לא יודע הכל לך, אבל הוא יודע הכל. הוא יודע לפני שנולדת. כתוב שהוא יודע כל יום שם לפני שהגענו לעולם. ולכן הוא יודע בדיוק כל דבר עליך, ואם אתה תלך ותתפלל, תגיד לו, תראה לי מה נכון, תראה לי אם זה נכון, תראה לי אם התנ"ך נכון, תראה לי אם ישוע שכתוב בתנ"ך, אם באמת זה הוא, תראה לי מה האמת, אם הלב שלך פתוח, הוא יראה לך את זה, הוא יתגלה אליך, הוא עשה את זה איתנו, אני אפילו לא ידעתי שאני מחפש אותו, אבל הייתי מעל 30 שנה מכור לפורנוגרפיה, ואלוהים שחרר אותי, הללויה. אז אתה מבין, בסופו של דבר, אנחנו כולנו לוקחים את התאוות שלנו, חטאים שלנו, יש אנשים שהולכים אחרי סמים,
אחרי כסף, אחרי תענוגות, אבל הוא אומר לא, חפשו את מלכותי, מלכותו, וכל השאר יבסף לכם. הרעיון הוא בסופו של דבר, באמת, להשתחרר מהעולם הזה, להשתחרר מכל התאבות של העולם הזה. אני אומר לך, החופש האמיתי מגיע לא מכסף, לא מתענוגות, לא מסמים. החופש האמיתי מגיע מלדעת אותו, מלדעת לאן אתה הולך, מלדעת מה קורה. אתה בסדר? מה אתה מרגיש עכשיו? יש בכל העולם, אני לא היחיד, כל מי שבורא עולם החליט להתגלות אליו, אוקיי? בעצם הוא נוגע בו ואז הוא משתנה, והוא, אתה יודע, הוא בעצם, יש כאלה שהולכים לבשר, להטיף את הבשורה כמו שאני עושה עכשיו, יש כאלה שמקימים קהילות בכל העולם, יש כאלה שרק מתפללים לאנשים, יש כל כך הרבה דברים שבורא עולם נותן לעשות, אז זה לא תפקיד אחד, יש הרבה מאוד תפקידים. אבל זה, וגם בארץ יש עוד הרבה מאוד אנשים שעושים את זה, אני לא היחיד, יש הרבה מאוד אנשים שעושים את זה. העניין הוא כזה, שמה הוא קרא אותך לעשות, לאן הוא קרא אותך. אגב, אם אתה באמת מתעניין, אני יכול לתת לך מתנה, היא לא חינם. יש מישהו שמשלם בדמו על המתנה הזאת, מת על הצלב עבור כולם. אתה רוצה לקרוא? איזה שפה אתה קורא? עברית? רוסית? איזה שפה? מה הכי חזק? רוסית? אז ברוסית יש פה משהו מעניין, כי יש לי מה שנקרא ברושור, שבו יש את כל שלום. כל הנבואות. אוקיי. אינטרסינג. בכיף, בכיף. ביי, אבא. ביי, ביי. יפה מאוד. די מאוד, יש. יום טוב. ביי, גם. Okay, so while we take a break, I'll tell you what he's got in his backpack. I was showing her a video of, you know, when the COVID lockdown happened, the world was looking for this right here. This is what people wanted more than anything, was toilet paper. People were going crazy for toilet paper. And so... יש ברושור, אבל אין אותו פה. אין לי אותו פה, יש ברושור שמדבר על כל הנבואות. זה הדבר החשוב בתחת. יש ברושור שמראה את כל הנבואות מקדימה אחורה. זה הדבר החשוב, זה ברוסי. That was hilarious. Because we were all stuck at home. אתה רוצה גם ערוץ יוטיוב שאפשר לכתוב לך אותו. Put his name also. What's your name? King. David. He's to David from coming time the gym. Habis YouTube film sponsor. David no like center, but also some boss sponsor. The Facebook. I'm going to take the YouTube to Shura. Evangelism. Habis the game YouTube channel. ממש חשוב. זה מלמעלה, זה מורח, זה מה שחשוב. חציתי עוד אחד ברוסית, אבל לא היה לי איזה זה הדבר הכי חשוב. אומרים שהדבר שהקריאה עושה חידוש הדש, באנגלית זה נקרא Renew the Mind, יש לך אנגלית טובה. Renew the Mind, אז חידוש הדש. היא קורית רק כשקוראים את הכתובים. למה? כי בורא עולם אומר, מחשבותיי לא מחשבותיכם, דרככם אינו דרכי, מחשבותיי גבוהות כשמיים בארץ. כלומר, לקרוא את המחשבות שלו משנה אותנו, עושה renew the mind, משחרר אותנו, כמו שזה שחרר אותי וריפא אותי. זה מה שקורה כשפוגשים אותו. והלוואי ויקרה לך מה שקרה לי, מה שנקרא מפגש על טבעי איתו בהתגלות. שמחתי שאתה זה. זה חינם, מישהו שילם מחיר. תבין, נכון? מי קוראים עידו? וואלה, אוקיי. אוקיי. אז קודם כל, אלוהים נוגע בך והוא יברך את מאה, הוא ישים את הברכה שלו על כל מי שהוא... שיגיע אליו, הוא כנראה ידע גם שאנחנו ניפגש, אבל תפילים זה משהו מסוים שהוא, בוא נגיד ככה,
כתוב, כל הצדקותינו כבית הגידים. אין שום דבר שאנחנו יכולים לעשות, תפילים, מצוות, להעביר מי שתקבי... שום דבר לא יצדיק אותנו לפני הבורא, כי החטא נמצא בנו. אנחנו צריכים כפרה, אנחנו צריכים דם. אבל אתה בטוח לשמוע שזה כבר, תקשיב, מבורך, אתה רואה? הרבה אנשים מקשיבים וממשיכים. אתה מוכן ללכת ולבחון את זה, שזה לא מובן מאליו. אני מעריך את זה ואני חושב שהבורא יודע את זה. הוא מכיר אותך, הוא אמיתי, הוא חי, נכון? יצא להם מן אהב. וכמה אתה? אני 17. בסדר. תגיד, תעבור על זה. בסדר גמור. יום טוב. יום טוב, תבורך.